מה קורה גובלינים, וטוב שחזרתם לערוץ שלנו, גובלין גיק. כאן רואי, והיום אנחנו בגיק מדווח כל הדברים החדשים שהולכים לצאת בעולם הגיקים בקרוב. כמו ששמתם לב, לאחרונה דיסני, מרוול, דיסי ועוד שלל חברות ויוצרים כמו היוצרים של אבטאר התקנו על הדברים החדשים שעומדים לצאת. זה לא סוד שכמעט שנה עקב משבר הקורונה, עולם הגיקים היה בדאון ולא היו דברים חדשים או מעניינים. אבל שנת 2021 כבר התחילה, ויש כל כך הרבה עדכונים בכל הקשור לעולם הגיקי. אז היום אני אעשה לכם סדר ואספר לכם את כל העדכונים על כל הסדרות, סרטים שהולכים לצאת, שאנחנו הכי התחברנו אליהם. אז מתחילים. אז נתחיל עם דיסני. דיסני פרסמו לא מעט סדרות, אך אנחנו נתייחס רק לדברים שעניינו אותנו. עידן הקרח, הרבתקות, בקוויל. הסדרה הזאת תהווה סדרת ספינוף לסדרת הסרטים המצליחה עידן הקרח. סדרה למואנה. כן, אז לאחר שהסרט מואנה הראשון היה מטורף, דיסני החליטו להוציא סדרה למואנה. זוטרופיה פלוס. הסדרה מתארת את החיים בזוטרופוליס לאחר עלילות הסרטים המוצלחים. הרובוט ביימקס. סדרת סולו של הרובוט ביימקס מהסרט שישה גיבורים. ועוד סדרות נוספות כמו מלך האריות ועוד שלל תכנים נוספים. כל אלה יעלו לשירות הסטרימינג דיסני פלוס, שעדיין לצערנו לא זמין בארץ. ומסדרות, בואו נעבור לסרטים שדיסני רוצים להוציא באופן בלעדי ללקוחות דיסני פלוס. יומנו של חנון. סרט אנימציה על סדרת הספרים המצליחה יומנו של חנון. אז לאחר שמלא גיקים קראו את ספרי יומנו של חנון, דיסני החליטו להפוך אותם לסרט אנימציה, פינוקיו. דיסני רוצים להוציא גרסה חדשה לסרט האנימציה של פינוקיו. גם פיקסר השייכת לדיסני הולכת להוציא סרטים וסדרות חדשים. נשמה. הסרט נשמה כבר יצא. זה נכון, וולמארט יצא בישראל בדיבוב, אבל הוא כבר זמין לצפייה בדיסני פלוס. מכוניות. פיקסר מוצאים סדרה לסדרת הסרטים המצליחה, מכוניות. בואו נעבור למרוול, שגם היא שייכת לדיסני. אז למרוול, כמו שרבים שמו, הולכים לתת מלא סדרות חדשות ומגניבות. וונדה ויז'ן. אז הסדרה כבר משודרת, וניתן לראות את הפרקים שלה שיוצאים מדי שבוע בדיסני פלוס, ובמקומות נוספים ברחבי האינטרנט. הסדרה כרגע פשוט נהדרת וממש ממש מומלצת לצפייה. פלקון וחייל החורף. מיס מרוול. סדרת לייב אקשן עוסקת בסיפורה של גיבורת העל, מיס מרוול. מונייט. עוד סדרה של אולפני מרוול, והיא תספר את סיפורו של מרק ספקטור, גיבור אפל בעל כוחות שנובעים מן הירח. שיאלק. סדרה שתספר את סיפור הגיבורה שיאלק. מה אם? ובשמה האנגלית What If, סדרת אנימציה שמתבוננת כיצד היה נראה היקום הקולנועי של מרוול, אם אירועים מסוימים היו קורים אחרת. Secret Invasion. הפלישה החשאית. סמואל אל ג'קסון חוזר לגלם את תפקידו של ניק פיורי, שנאלץ להתמודד עם פלישה של הסקרול. לב ברזל. איירון ארט. ממציאה נשית יצרה את גרסת הדור הבא של שריון איש הברזל. ארמור וורז. מלחמות שריון. סדרה זו תעסוק בטכנולוגיית השריון של איירון מן, שנפלה לידיים הלא נכונות. אני גרוט. I'm Groot. סדרה קצרה של קטעי אנימציה קצרים, שבמרכזם העץ האינטליגנטי משומרי הגלקסיה. לוקי. סדרה על לוקי, שבה נגלה דברים שלא ידענו שקרו במהלך ובין הסרטים שבהם לוקי הופיע. המון סדרות מרוול עומדת להוציא. עכשיו, בואו נתמקד בסרטים שהיא עומדת להוציא. סרט על האלמנה השחורה, שמתעכב בגלל הקורונה. לסרט כבר יצא טריילר, אז אם אתם רוצים לכו לצפות בו. סרט נוסף לסרט הפנתר השחור, שבו שורי תקבל את התואר של הפנתר השחור לאחר שהשחקן הראשי, זיכרונו לברכה, נפטר מסרטן. דוקטור סטרנג' בממדי השיגעון, ובשם היותר נורמלי שלו באנגלית, דוקטור סטרנג' in the multiverse of madness. סרט על צ'אנג צ'י ואגדת עשר הטבעות. זה סרט על גיבור סיני, והסרט נראה לנו מאוד מעניין, כי זה גיבור חדש, אבל אמנם ותיק בקומיקסים של מרוול. מעניין מאוד מה יקרה עם הדמות שלו, ולכן אם אתם עוד לא שמעתם עדיין על הגיבור ותרצו עליו סרטון סיפורו של, תכתבו לנו בתגובות למטה. אינטרנלס, סרט חדש על גזע בדיוני ביקום הקולנועי של מרוול. תור אהבה ורעם, תור Love and Thunder. הסרט בלייד, סרט על ארבעת המופלאים. אנטמן והצירה, קוואנטומניה. ועכשיו בואו נעבור לדיסי. אז גם בדיסי מתוכנות לא מעט סדרות, וברשת CW בקרוב ייצאו הפלאש עונה 7 שאמורה לצאת בנטפליקס ישראל בקרוב. תאריך הבכורה בארצות הברית הוא השני במרץ. סופרגרל עונה 6 שולכת להיות העונה האחרונה וניתן לצפות בה בנטפליקס.
בלק לייטינג עונה 4, וגם היא תהיה העונה האחרונה, והיא תעלה לנטפליקס לאחר השידורים בארצות הברית. בטוומן עונה 2, שכבר יצא לצפייה ברחבי האינטרנט, אז לכו לצפות בה, עונה מאוד מאוד טובה לדעתנו. סופרמן ולואיס, סדרה חדשה מ-CW, ניתן לראות את הסדרה רק בארצות הברית כרגע, או באתרים שונים בארץ. אגדות המחר עונה 6, הסדרה תצא לצפייה בנטפליקס בקרוב. סטארגל עונה 2, שולכת להיות זמינה באתרים שונים בארץ, והיא תצא בסתיו 2021. לוציפר עונה 6, והיא הולכת לצאת בקרוב. שימו לב שאנחנו יודעים שעונה 5 לא נגמרה, ויכול להיות שפשוט בנטפליקס מיגדירו את העונה כעונה 6. טיטנים עונה 3, אז הסדרה המעולה של הטיטנים חוזרת לעונה נוספת ב-HBO Max. דון פטרול חוזרת לעונה נוספת, העונה השלישית כנראה תצא ב-HBO Max. לדיסי גם יש לא מעט סרטים שעומדים לצאת. Wonder Woman 2, אז הסרט יצא לאחרונה לשירות הסטרימינג ב-HBO Max, וכבר עכשיו זמין לצפייה בכל רחבי האינטרנט. סרט חדש לבטמן, שצפוי לצאת בראשון באוקטובר. סרט על בלק אדם, שצפוי לצאת ב-22 בדצמבר. סרט נוסף לליגת הצדק, שצפוי לצאת עוד השנה. סרט על הפלש, לא, זה לא הפלש של הסדרה של CW, זה הפלש של ליגת הצדק, שמקבל סרט סולו ב-3 ביוני 2022. סרט נוסף לסרט המצוין שזם, שהולך לצאת ב-4 בנובמבר 2022. אקוומן 2, שהולך לצאת ב-16 בדצמבר 2022. בנוסף לכך, בדיסי צפויים להוציא סרטים על גרין לנטרן, בט גר, ליגת הצדק האפלה ועוד. גם לסטאר וורז, מלחמת הכוכבים, מתוכנות לא מעט סדרות. למעשה, דיסני הכריזו על 10 סדרות שעומדות לצאת. המדלוריאן עונה 3. הסדרה האדירה המדלוריאן חוזרת לעונה שלישית וצפויה לעלות בקריסמס 2021 בדיסני פלוס. אנדור, סדרה חדשה של מלחמת הכוכבים שצפויה לצאת ב-2022. אסוקה טאנו, ריינג'רס של הרפובליקה החדשה. סדרת סולו לאובי וואן קנובי. מלחמת הכוכבים, חזון. סטאר וורס ויז'נס, סדרת אנימציה. סדרת סולו לדמות לנדו, אקולייט. רוג, סקוואדרון. סיפורו של דרואיד, אדרואיד סטורי. מלחמת הכוכבים, The Bad Batch. וזהו, זה כל הסדרות שהולכות לצאת למלחמת הכוכבים. ולאחרונה יצא פרסום שהודיעו שארי פוטר מקבל סדרת לייב אקשן משלו עם הליוקים המקוריים. אנחנו עדיין לא יודעים אם זה לחלוטין יקרה, אבל הודיעו על זה כמעט בכל פלטפורמה אפשרית. ועכשיו, אבטר כשף האוויר האחרון בנטפליקס. אז מה הוחלט? אז כמו שהתקנו לא ממזמן, היוצרים בחרו לפרוש מההפקה, כיוון שנטפליקס לא הסכימה לדרישות שלהם. בעיקרון הסדרה הייתה אמורה לצאת השנה או שנה שעברה, אבל כרגע הסדרה תקועה מאוד, וחסרת במאים. ולכן, כרגע לא יודעים מה הולך לקרות עם הסדרה. היא תקועה במקום ונעצרה, ובהודעה שהיוצרים של אבטר פרסמו, הם אמרו שהם לא יפסיקו לעבוד על יקומה של אבטר. כך שלכל אלה שמצפים לאבטר חדש, יש עוד תקווה. וכן, למי שאומר שקורה הרסה את מחזור האבטרים, הוא טועה ובגדול. פרסמנו פוסט באתר החדש שלנו שמסביר למה. יש לינק בתיאור הסרטון. כל הסרטים והסדרות שלא הכנסנו לסרטון יופיעו באתר שלנו. אז תגידו לי בתגובות, לקראת מה אתם הכי מתרגשים? ומה דעתכם על כל אחת מן הסדרות? יש הרבה. אז בסדר גובלינים, אני הייתי רואי, וזה היה הסרטון שלי להיום. מקווה שנהנתם, אם אהבתם תעשו לייק, ואם ממש אהבתם תעשו סאב. ואם אתם רוצים להתעדכן על כל סרטון חדש בערוץ, פשוט תלחצו על הפעמון. ואנחנו נתראה בסרטון הבא.